תעשה את הקמפ הזה מצידי. מה, את זה כאילו? הרוחות? היי, גוטמן קרוב אליהם, גוטמן קרוב אליהם! גוטמן, מה אתה עושה? גוטמן, מה אתה עושה? לא, גוטמן נתפס! מה יש לך? טוב, זצל אחי, זצל, לא? או שנלחמים? נלחמים, יאללה! שבור אותו! לא נורא, לא נורא, יצא טוב. איכשהו יצא טוב. מה קרה, גוטמן? נראה לי... היה...